זה קמפיין שעוזר בעצם לאזרחים להבין לאן הם הולכים בשעת אזעקה, בשעת חירום. בכל שנה הקמפיין מתמקד בדבר אחר, במצב חירום אחר. השנה זה באמת מבחינת טילים, אזעקות וכדומה. החלק שלנו בעצם אנחנו מייצגים את פיקוד העורף. הם בחרו בנו כלהקה שלהם, להיות הפנים, להסביר לאזרחים מתי, איך ולמה צריך להיכנס למרחב המוגן, איך לבחור את המרחב המוגן של כל אחד מהם, כמה זמן בהתאם למקום מגורים שלו. הקלטנו באמת 72 ג'ינגלים. יש שלושה סגנונות. יש ים תיכוני, היפ-הופ וארץ ישראלי. בכל סגנון הקלטנו בעצם את הזמנים ואת המרחב המוגן שצריך לבחור. לדוגמה, יש 15 שניות לחדר פנימי, 30 שניות לחדר מדרגות. 30 שניות לחדר מדרגות, 30 שניות לא יותר ולא פחות. 30 שניות לחדר מדרגות, 30 שניות לא יותר ולא פחות. יו. כי בוחרים את המרחב המוגן לפי הזמן.